טון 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 טון. שלום וברוכים הבאים לשאלות, תשובות, בדיחות. היום נדבר על שחק מלימודים. היום נדבר על שחק מלימודים. למשל, המורים בבית הספר לא יודעים כלום. למשל, הם שואלים אותנו כמה זה 1 כפול 1. הם שואלים אותנו. אותנו. ולא בא לי לעזור לזה. חולוב למה? מי שתחליפי אותי לא החלטתי. מה טוב בבית ספר? חוץ ממשחק כדורגל בהפסקה וכל מיני שטויות, מרביצים לך וגם המורים מושכים לך באוזניים. באמת זה ככה. מורה לבלט, כשהזבנתי אותה ולא יודע מה עשיתי, פשוט רקדתי, היא באה משכה לי אותי בלט. אתה לומד בלט? בכיתה ב' למדת. הבית ספר שלנו מפגר. למה אתה שונאת? היא שונאת כל המורים בבית ספר. יופי? יש אולי מורה אחת שאת אוהבת? לא. שיעור האחרון. וחוץ מהשיעור האחרון יש משהו? שיעור שאני אוהבת? כן. ספורט. למה? למה? המורה נחמדה אליך? לא, אני פשוט אוהבת ספורט. ובנוגע לשיעור האחרון, מה אתה כל כך אוהב בו? כי הרב הולכים הביתה? אז תיקח, יש לך כמה. אין מבחן קצר, אני מת על זה. מה? הנה, בבקשה. למה כתוב פה רק את השם שלך? כי זאת השאלה היחידה שידעתי. לפני שאת קוראת את הדף, מה הציון? מה דעת להוסיף 1 ועל 0? ואת תקרא את הדף. שוב. בוא למנהל. לא. לא רוצה. שהיא תבוא לפה. את מזמינה אותה? מזמינה אותה לפה? כן. לכוס תה, בבקשה, לי 5 סוכר, בבקשה, תודה. אל תפסיקו להסתכל. לא להסתכל, עוד נחזור לפה. אוקיי? לאן נעלם? ראיתם אותו? רגע, היא הביאה לי את הכוס עם 5 סוכר. מה? בוא נראה. רגע, נגיד להתראות לצופים. היי, מקווים שנהנתם. את כל השאר, את האימייל, את השחקנים והכל, את השם שלנו, תקראו בסוף, בכתוביות שיהיו. תודה. ביי.